מלכות, ואתה באמת, זה נותן מקום שהבן נמצא כהרוג מלכות. פגש אותי יהודי, יש יהודים פשוטים כאלה שבהם בטבעיות שלהם, הוא אומר, אתה יודע, אני מקנא בבן שלך. אמרתי לו, מה אתה מקנא בבן שלי? הוא עכשיו הספיק, הוא כבר למעלה, נמצא במקום הכי גבוה, אני אעבוד עד 120, אני לא בטוח שאני אגיע לשם, אז אני מקנא בו. טוב, תודה. אז אבל זה מה שאנחנו יודעים. אנחנו יודעים שהם קדושי עליון. אנחנו יודעים את זה. אבל התחושה מנגד, הגעגוע, החוסר, על לקום בבוקר ולחפש אותו. ונעים על שני הכתבים האלה, על הכותב הגבוה הזה, לבין הכותב שכאן ועכשיו, ואיך אתה מחבר את שני ההיגדים האלה, שהם לא תמיד מתחברים יחד בלב, הם מתחברים בראש, והפער בין ההבנה בראש של קדושי עליון לבין החוסר בלב, איך אני מחבר את שניהם, להפוך אותם למשהו אחד, זה חלק מההתמודדות שמלווים משפחות כמונו, ומתפתחת שפה סביב הנושא הזה. אגב, אם אנחנו עסוקים בזמיר, אז רק ביום חמישי, אחת הדודות שלו סיפרה לי שהוא נולד בפרשת ברק. אם יש כאן מישהו מהקרובים שישר את מה שאני אומר עכשיו, וקראו לו זמיר, זה תיקון של זמרי בן סלום. זמרי בן סלום, אתם יודעים מי היה? וזמיר בא לזמר בעולם הזה, ואני חושב שיש כאן חיבור של הערב הזה, של המנגינה הזאת, שהרב קוק לימד אותנו, עת הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו, אומר הרב קוק, עת הזמיר הגיע, זמיר רשעים. זאת אומרת שבאים את הרשעה, זומרים אותם מן העולם, מקוצצים אותם מהעולם, ואז יש אור גדול בעולם כשהרשעה נעלמת מהעולם. והמנגנים האלה, כזמיר וחבריו, יצאו כדי שיהיה לנו עולם טהור יותר, עולם נקי יותר. דיברו איתי על 10 דקות, אז אני אשאף לסיום. מה עושים עם זה? לאן אנחנו לוקחים את זה? אני רוצה לשתף אתכם באיזשהו קטע כאן, יש ספר אצלי ביד שכתב אותו יואל שפיץ, רגעים חיים עם הרב עדין שטיינזלץ. והרב עדין שטיינזלץ התייחס לזה, אני ברשותכם אקריא לכם את הדברים שלו. כותב יואל שפיץ, ידעתי שלרב עדין היה גם חבר טוב שנהרג, אריה טוויג, שנפל בסיני מלחמת יום הכיפור. פעם שרה, אשתו של הרב עדין, סיפרה ליונת ולי על הקרבה הגדולה בין השניים. וכך היא אומרת, מאז שנהרג, אריה נהרג, עדין לא צוחק. מאז שהוא נהרג, עדין לא צוחק. לפני כן הוא ידע להתגלגל בצחוק, הרב עדין שטיינזלץ, כן? ידע להתגלגל בצחוק. מאז הוא מחייך, אבל זה כבר לא אותו צחוק. לעומתה, הרב עדין אף פעם לא סיפר לנו על אריה. אני ממש רציתי לשאול איך הוא מתמודד, מה יש לו לומר? אבל התביישתי. ובכל זאת, יום אחד, באיזו נסיעה שבה הקפצתי אותו, העזתי ושאלתי, הרב, גם לך נהרג חבר? מה אתה עושה עם זה? לאן לקחת את הזעזוע והכאב? הרב עדין דיבר בקצרות. היה ניכר שלא נוח לו לעסוק בזה.
הוא השאיר מבט לאיזה נקודה עלומה במרחב ואמר בערך כך. אנשים שמתו על קידוש השם עולים לעולם עליון מאוד, אבל בכל זאת יש דברים שאפשר לעשות רק בעולם הזה. ואת זה הם לא יכולים לעשות. והוא ממשיך. אנחנו שמצויים כאן בעולם, שהוא נמוך מאוד מאוד וגם גבוה מאוד, יכולים להשלים את מה שהחסירו. אתם שומעים ושומעות? הם אמנם נמצאים בעולם עליון גבוה מאוד, אבל יש דברים שכבר הם לא יכולים לעשות. ואנחנו כאן, החיים, צריכים להמשיך, לעשות את מה שהחסירו. ממשיך הרב הדין ואומר, לא צריך בשביל זה טקסי הנצחה או מבנים לזכרם. פשוט, כשאתה או את עושים מעשה טוב, מגדל את הילדים שלך, עושה מצווה או מתפלל, תעשה את זה גם בשמם, מכוחם. כל אדם מגלה פן מסוים של השכינה בעולם, ועכשיו, כשהם לא יכולים לעשות זאת, אנחנו צריכים לעשות את זה עבורם. זהו. הוא לא רצה לדבר על זה יותר. ופעם אחרת בשיחה ביום הזיכרון, הוא השלים את התמונה. את הזעזוע על מות קדושים אי אפשר לטשטש. אבל, וכאן תשמעו את דבר, על הדכדוך צריך להתגבר. הזעזוע יכול להוביל גם לעשיית מעשים טובים והוספת חיים, ולשם ראוי לנתב אותו. יהיו נשמותיהם של חברנו, כך הוא מסיים. אני חושב שאני לוקח כאן מהדברים של הרב הדין שטיינזלץ, זכר צדיק לברכה, שני דברים, שני נקודות שבעיניי מאוד מאוד משמעותיות וחשובות. צער, כאב, חוסר, כן. אובדן, דכדוך, התכנסות. אני לא מדבר כרגע על המשפחות. אני מדבר על החברים, עלינו כחברים וחברות. אני מדבר על זה. משפחות זה סיפור אחר. אני לא נכנס כרגע לסיפור הזה של משפחה. אנחנו צריכים לראות את האור הגדול של המהלך שאנחנו נמצאים בו. הגיבורים שלנו לא נפלו לחינם, והם לא משהו שעומד בפני עצמו כמו שפתחתי את השיחה. זה מין חוליה בשרשרת האדירה הזאת של פירוק הרע בעולם. אם יהיה לכם קצת מספיק פרופורציות למה שקורה, מה שהתרחש בשנה ומשהו לאחרונה לא קרה מאז 48, מאז תש"ח. לא היה מצב של פירוק הרע בעולם בסדר גודל שקיים כרגע. אנחנו צריכים להיות מודעים לנס הגדול הזה, שאנחנו בעל הנס, האדיר הזה, של איזה מהלך גדול שאנחנו חיים בתוכו. ובתוך המהלך האדיר הזה שאנחנו חיים בתוכו, יש גיבורים שהם חרשו את התלמים, הם זרעו את הזרעים, כדי שיהיה לנו את האור הגדול הזה. ובתוך האור הגדול הזה צריך להסתכל על הגיבורים שלנו. לא בדיכאון, ולא בעצם, בשמחה, בכאב ובשמחה. כך צריך להסתכל את הדברים. והדבר השני, הרב הדין אומר, לעשות בשבילה. איך אני יכול לעשות משהו בשבילה? אומר הרב הדין, שכינה, הם כבר לא יכולים להכריח בעולם. אתם כן יכולים, אנחנו יכולים. על ידי העשייה שלנו לזכרה, עוד מצווה ועוד מצווה, עושים את הדבר המדהים הזה. אני אשתף אתכם. אמרתי 10 דקות. איפה? יש לי עוד 2 דקות? מה? כן? אני נוהג לומר מאז ששמעון נהרג, שאת המשנה מסכת אבות של עשה לך רב וקנה לך חבר, אז לפני שהוא נהרג אני בדרך כלל דיברתי על עשה לך רב. כל אחד צריך מדריך רוחני. ואחרי ששמעון נהרג,
למדתי את החלק השני של המשנה, מה זה קנה לך חבר. חבורה, חברים של שמעון, זה חבורה מדהימה. שאנחנו האבות של החבורה הזאת, מדברים בינינו עד כמה אנחנו מתקנאים בחברות הזאת. זו חברות מדהימה, והחברים האלה לא מפסיקים לעשות. לא מפסיקים לעשות לזכרו. ביום שישי חנכנו מעיין שהם בנו במו ידיהם, מקום אסטרטגי, נחל חלץ, מקום ששם הפלסטינאים ניסו לעשות שם טריז בין הגוש לבין ירושלים, ושם החליטו להקים מעיין. והפקה של מעיין שאני עוד לא ראיתי דבר מהסוג הזה. והחבר'ה האלה כל יום שישי עוזבים את הבית שלהם ומגיעים לבנות את המעיין במו ידיהם. רק החומרים קנו, הכל הם עשו מאלף עד תו. ואתה עומד ונפעם ואומר, איזה חברות. וחבר אחר החליט להקים, לשתול קרם. החתונה שלו חילק שם עצי זית, וכל אחד כתב שם לזכרו, ועכשיו בשומרון מקימים קרם, מטע זיתים לזכרו. ועגלת קריוקי ומה לא, והם לא מפסיקים לעשות. והעשייה הזאת, עם מעיין חיים מפקד, שממשיך את המנגינה הזאת, כי אותה אי אפשר להפסיק. הוא עשה את שלו בשבילנו, ואנחנו עושים בשבילו. ואת המנגינה הזאת ממשיכים בקול גדול ובשמחה גדולה, כי אנחנו מבינים שיש כאן מהלך עצום, ואת המנגינה שלו, את הזמיר הזה, אנחנו נמשיך הלאה בעזרת השם, כל החבורה המדהימה שיושבת כאן, שאני מבין שכולם ככה סביבו, ממשיכים לעשות ולעשות גם לזכרו וגם בשבילו. שבוע טוב.